אני רוצה להודות ללהקת משפחות עובדי הנמל. גם להודות לרב הראשי שברך אותנו, הרב חיים פינטו, המכובד לכולנו. מנכ"ל חברת נמל אשדוד, יצחק איציק בלומנטל, נציגת הדירקטוריון, היושבת ראש המיועדת, אורנה בכור רוזמן, יושב ראש מרחב אשדוד בהסתדרות, חיים שייב, נציגי הדירקטוריון, מלך, רון, כל מי שנמצאים כאן ועוזרים לנמל הזה להיות כל כך בטוח, גם מפקד בסיס חיל הים, גם אלוף אלעד צ'צ'קס, יש כאן נציגי משטרת אשדוד האחרים שמסייעים לשמור כמובן על המרחב הזה, כל חברי הוועדים שנמצאים כאן, מזכירי ועדים, חברות, כמובן, שמח מאוד לראות אתכם, העובדות והעובדים. קודם כל אני רוצה להביע את תנחומיי למשפחתו של אליחי תיארלב, חייל שנרצח הבוקר ליד עופרה בפיגוע דריסה, פיגוע של טרור השראה שבא מהסתה, הסתה של קריאה לפיגועים, טרור שאנחנו מתמודדים איתו. אנחנו מנענו בשנה החולפת למעלה מ-400 פיגועים מהסוג הזה, על ידי פעילות בלתי רגילה של כל שירותי הביטחון הכללי, צה"ל, ונמשיך להילחם כדי להגן ולמנוע מכל אלה שרוצים. כמובן שמתקרבים החגים היהודיים, אז ההסתה מתגברת, ואנחנו כמובן פועלים ונפעל כדי להילחם בדבר הזה. אנחנו גם לא יכולים שלא להתייחס לטבח הנורא שקרה בסוריה, כאשר המשטר הסורי תקף אזרחים סורים ורצח שם עשרות ואם לא יותר אזרחים, ילדים, נשים, זקנים, בגז, במתקפת גז. לנו כבני העם היהודי, כאזרחי מדינת ישראל, הדברים האלה הם ודאי, יש להם משמעות נוספת מעבר לצורך של כל אדם במרחב ובעולם להזדעזע מהדבר הזה. עוד לא שמענו אגב את מועצת זכויות אדם של האו"ם מגנה את מה שקורה שם, את רצח העם הזה שנמשך בעצם שנים, שמובילים אותו מנהיג איראן חמינאי, נשיא סוריה אסד ומנהיג החיזבאללה נסראללה, בעצם מובילים טבח, רצח עם ואזרחים חסרי אונים של מדינה. ודאי שהעולם חייב לקום ולפעול. ההתחייבות שהייתה של המשטר הסורי בערבות רוסית לסלק מעל אדמת סוריה את כל מצבורי הגז ואמצעי הייצור של הגז, של הנשק הכימי, היא בעצם הופרה כאן, ואני משוכנע שהממשל האמריקאי ידע לחדש את זה. זה גם אינטרס של מדינת ישראל, שלא תהיה יכולת כזאת בידי מי שבאזרחים שלהם עצמם פוגעים. ודאי שאנחנו לא נרצה להכיל איומים מהסוג הזה של נשק בידיים האלה. אמנם שמעתי עצות של בכירים לשעבר בצה"ל, ואומרים, קומו, תתקפו, תפציצו. אני חושב שאנחנו צריכים לסייע סיוע הומניטרי. אנחנו נעשה את הדבר, פניתי לראש הממשלה, לשר הביטחון. ישראל צריכה לפעול באופן צבאי סביב האינטרסים הקיומיים שלה, למנוע את חימוש החיזבאללה בנשק מדויק, למנוע התבצרות חזית טרור מול רמת הגולן. אלה הדברים, וכמובן להיות שותפה לכל היוזמות הבינלאומיות בתחומים האחרים. איראן היא המדינה שדוחפת כאן טרור, מממנת, מחמשת, מנסה ליצור ציר אחד לארוך של טרור ורצף טריטוריאלי מאיראן דרך עיראק וסוריה ועד לבנון, דבר שהוא יהווה אתגר של חזית צפונית ואיום מוגבר על מדינת ישראל. אנחנו כמובן נפעל עם ארצות הברית וגורמים אחרים כדי למנוע את הדבר הזה. אני שמח להיות כאן ברמת הכוסית המסורתית בנמל אשדוד. שמח לראות אתכם. אני
אני שמח על התוצאות, על הפעילות, חוסנו של הנמל. זו תעודת הכבוד הגדולה ביותר שאני מקבל כשר תחבורה שממונה על פעילות התחבורה, כולל פעילות הנמלים, כולל פעילות נמל אשדוד. אני שמעתי גם את הדברים ובהחלט לוקח אותם תמיד לתשומת לב. ואני יכול לומר שגם ציינו חלק מהדברים שאני גאה מאוד בזה. א', שאני יוזם. אני חושב שצריך ליזום שינויים ומהפכות ורפורמות לטובת מדינת ישראל, אזרחי המדינה, בגוף שעבר רפורמה, גוף שהרבה יותר חסין, גוף שכולם יודעים שיכולים לגבות אותו ולהמשיך ולהתפתח עשרות שנים ויותר קדימה. אני מאוד שמח על זה שברפורמות המאוד מורכבות והמסובכות שהובלתי, ולפעמים בתנאי פתיחה מאוד קשים וגם התנגדויות. ניקח את השמיים הפתוחים, נושא התעופה, שהוא מאוד רגיש ומאוד תלוי מה שקורה בעולם והוא חשוף. היו חששות מאוד כבדים שמנעו את הוצאת הרפורמה לדרך במשך שנים. אני הובלתי, בדקתי, התייעצתי, וכשהגעתי להחלטה שזה נכון, עשיתי את זה. והיום אני יכול לומר שאתם כאזרחי המדינה נהנים משמיים פתוחים, ממחירי טיסות, מאפשרות לטוס לכל העולם, וזה גם ילך ויתגבר, אבל את המחמאה הכי גדולה קיבלתי כאשר לפני כשנה היה טקס שאל על עשתה לכבוד זה שסוף סוף אחרי 15 שנים רכשה מטוסים חדשים. שלא הייתה תחרות, היא לא רכשה והפסידה, אבל עכשיו היא התחילה להרוויח. תוצאה מהתחרות, ירידת המחירים, הרבה יותר נוסעים. וידע להיערך, וגם לטיסות הלואו-קוסט, דברים אחרים, ואפשרנו להם, טרמינל 1, דברים אחרים. וכשאמרתי בטקס את הביטוי שמיים פתוחים,